שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שעשינו חזרה קצרה על מונחים של פונקציות, בואו נגדיר פונקציה בין שני מרחבים וקטוריים, שנקראת העתקה לינארית. בואו נתחיל. אז הנה ההגדרה, אין לנו במה להיזכר, כי זה ממש התחלה. U, V ו-U, שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F. שימו לב שיש לנו פה את אותו שדה בדיוק. U ו-V, מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F. פונקציה t מביא ל-u נקראת העתקה לינארית, אם לכל u ו-v ב-v, שני וקטורים בתחום, ולכל אלפא בשדה, מתקיימות שתי התכונות הבאות. שתי תכונות צריכות להתקיים כדי שנוכל לטעון שהפונקציה הזו היא העתקה לינארית. מהן התכונות? בואו נראה. התכונה הראשונה אומרת ש-t של u ועוד v שווה ל-t של u ועוד t של v. התכונה השנייה אומרת ש-t של אלפא u שווה לאלפא tu. את שתי התכונות האלה אנחנו יכולים לאחד לתכונה אחת. t של אלפא u ועוד בטא v שווה לאלפא tu ועוד בטא tv. כמובן שבטא זה עוד סקלר שלקחנו מ-f. שימו לב, כאן יש לי חיבור, כאן יש לי כפל בסקלר, ואילו כאן יש לי צירוף לינארי, חיבור וכפל בסקלר ביחד. מה המשמעות של מה שכתוב כאן? מה המשמעות של התכונה הראשונה והשנייה? בואו נראה. התכונה הראשונה, מה היא אומרת לנו? לחבר שני וקטורים ב-v, ואז להעתיק את התוצאה ל-u, הנה u, הנה v, הם שניהם וקטורים ב-v, אני קודם מחברת אותם, ואז מפעילה עליהם t, ומעתיקה אותם ל-u. כתוב כאן שזה אותו דבר, כמו, קודם להעתיק את u, t של u, להעתיק את v, t של v, ואז לחבר את שתי התוצאות האלה ב-u. כאן אנחנו מחברים ב-v לפני שאנחנו עוברים ל-u, וכאן אנחנו מחברים ב-u אחרי שעברנו. אותו דבר זה יהיה עם הכפל בסקלר. מה קורה בכפל בסקלר? לכפול את הוקטור u כשאנחנו נמצאים ב-v עם הסקלר אלפא, ואז להעתיק אותו ל-u, זה אותו דבר כמו קודם להעתיק ל-u, t של u, ואז את התוצאה הזו לכפול בסקלר אלפא כשאנחנו נמצאים כבר ב-u. נכון, לכן חייבים שיהיה אותו שדה. שימו לב, פעם אנחנו כופלים באלפא כשאנחנו נמצאים ב-v, ופעם אנחנו כופלים באלפא אחרי שעברנו כבר ל-u. לכן אלפא צריך להיות סקלר שמתאים גם לוקטורים של v וגם לוקטורים של u, ולכן זה חייב להיות אותו שדה f. בואו ננסה להמחיש את מה שהרגע תיארנו כאן. הנה איזשהו מרחב וקטורי v, הנה איזשהו מרחב וקטורי u, ושניהם מעל אותו שדה f. תמיד זה מעל אותו שדה f. דבר ראשון שאנחנו רוצים זה פונקציה שמתאימה לנו וקטורים מ-v לוקטורים מ-u. איזשהו כלל התאמה. הנה. ראיתם? זה כמו חללית. אנחנו קוראים להעתקות שלנו באות t, ולא באות f. f, function, t, transformation. אם אתם חושבים על החללית, זה בכלל transportation, תחבורה, בין v ל-u. זו הדרך שלנו לנוע ממרחב למרחב. מהמרחב v למרחב u, אנחנו עוברים באמצעות העתקות לינאריות. אלה החלליות שלנו. עכשיו בואו ננסה להבין מה המשמעות של לינאריות. אז הנה ב-v, יש לי את הוקטור v1, יש לי את הוקטור v2, ואנחנו יודעים שזה מרחב וקטורי, לכן הוקטור v1 ועוד v2, גם הוא נמצא ב-v, יש לנו סגירות לחיבור. עכשיו, החללית לוקחת, העתקה, לוקחת את v1 v2 לפה, t של v1 ועוד v2. אותו כלל העתקה לוקח את v1, לכאן, t של v1, ואת v2 לכאן.
קיבלנו שתי תוצאות, t של v1 ו-t של v2. העתקה ליניארית פירושו, שאם אני עכשיו מחברת את שתי התוצאות האלה, אני אקבל את אותו דבר כמו t של v1 ועוד v2, כמו לו הייתי קודם מחברת v1 v2, מקבלת וקטור חדש ומסיעה אותו. שימו לב, כאן חיברנו ב-v, ואילו כאן חיברנו את התוצאות ב-u, ומה קיבלנו? את אותו דבר בדיוק. כנ"ל יהיה לגבי כפל בסקלר. שימו לב, הנה 7 פעמים t של v1. מי מגיע לפה? ניחשתם נכון. לכפול את זה ב7, זה יהיה אותו דבר כמו לכפול את v1 ב7, ואז את 7v1 להסיע ל-u. הנה, טק, הגיע לצד שני. לא משנה איפה עושים את הפעולה. קודם מחברים ב-v ואז נוסעים, או קודם נוסעים ואז מחברים ב-u. כנ"ל לגבי כפל בסקלר. ולכן, למעשה, העתקות לינאריות שומרות לנו על הפעולות שאנחנו יודעים לעשות במרחב וקטורי, לחבר ולכפול בסקלר. הן שומרות על הפעולות האלה, ולכן זה לא משנה אם נבצע אותן ב-v, או ניסע ונבצע את הפעולות ב-u. למרות שהחיבור לא יהיה אותו חיבור, הכפל בסקלר לא יהיה אותו כפל בסקלר, לא משנה איפה נבצע אותו. בואו נראה איזושהי דוגמה מוחשית. הנה v זה יהיה r2, הנה u זה יהיה r3, והנה כלל העתקה. t של ab, לוקחים וקטור ב-r2 ab, ומתאימים לו וקטור ב-r3. t של ab יהיה שווה ל-a, ab. מה t עושה? היא מכפילה את הרכיב הראשון, ומצמידה לו אחריו את הרכיב השני. בואו נבדוק, האם ייתכן שההעתקה הזו היא ליניארית? בואו נבחן דוגמאות. ניקח את 1, 2, הנה וקטור ב-R2, ניקח את 3, 7 ב-R2, אנחנו נצטרך לחבר, בואו נחבר אותם. 1 ועוד 3 זה 4, 2 ועוד 7 זה 9. עכשיו, לפי כלל ההתאמה, בואו נסיע את 4, 9 ל-U. 4, 9 לפי הכלל הופך 4, 4, 9. מכפילים את הראשון, כותבים אותו פעמיים, ואחר כך את הרכיב השני. 4, 4, 9. רגע, בואו נסיע עכשיו את 1, 2 ואת 3, 7. בואו נראה מה התמונה של 1, 2 ומה התמונה של 3, 7. 1, 2 יעבור ל-1, 1, 2, לכתוב פעמיים את הרכיב הראשון ואז השני, ו-3, 7 יעבור ל-3, 3, 7. בואו נחבר את שתי התוצאות האלה. מה אנחנו מקבלים? 4, 4, 9, בדיוק מה שכתוב כאן. כלומר, לחבר ואז לנסוע, או לנסוע ואז לחבר, נותן לנו בדיוק את אותה תוצאה. בינתיים יש ל-t סיכוי לא רע. בואו נבדוק את הכפל בסקלר. אני לוקחת 7 פעמים 1, 1, 2, יצא לי 7, 7, 14. בואו נראה כאן, ניקח 7 פעמים 1, 2, נסיע לשם, מה אנחנו נקבל? זכרו, 7, 2, 7 פעמים 1, 2, זה 7, 14. בואו נסיע לצד שני, ואכן נקבל 7, 7, 14, שזה 7 פעמים 1, 1, 2. ל-t יש סיכוי לא רע להיות ליניארית. כמובן שהדוגמאות שראינו פה לא עושות שום דבר. בואו נוכיח לפי ההגדרה שראינו קודם. הנה, אנחנו רוצים לבדוק, האם t שמוגדרת מ-R2 ל-R3 על ידי כלל העתקה AB עובר ל-AAB, האם העתקה הזו, הפונקציה הזו, היא העתקה ליניארית. אנחנו רוצים להוכיח שלכל UV ב-V, כלומר ב-R2 בתחום, ולכל אלפא בשדה F, אצלנו זה R, מתקיימות שתי התכונות שלנו. T של U ועוד V שווה TU ועוד TV, ו-T של אלפא U שווה לאלפא TU. אז בואו נוכיח את זה.
בשביל זה אנחנו צריכים לבחור שני וקטורים, u ו-v. הפעם זה לא יהיה מספרים, זה יהיו אלה וקטורים כלליים. u זה ab, v זה x, y. אנחנו נרצה לחשב t של u ועוד v, ולכן קודם צריך לחבר. מה זה u ועוד v? a ועוד x, פסיק, b ועוד y. הנה. עכשיו אנחנו נפעיל את t על u ועוד v. בואו נעשה את זה. ואנחנו מקבלים. t של u ועוד v שווה. בואו נציב למה שווה u ועוד v. זה t של a ועוד x, b ועוד y. בואו נפעיל את העתקה לפי הכלל שכתוב לנו כאן. הראשון, שוב פעם הראשון, והשני. הראשון, a ועוד x, שוב פעם הראשון, a ועוד x, והשני, b ועוד y. עכשיו אנחנו יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע. רוצים tu ועוד tv. לכן בואו נפריד את ה-a לבד של u ואת x ו-y לבד של v. בואו נעשה את זה ואנחנו מקבלים a, b, זה יהיה הוקטור הראשון, והשני יהיה x, x, y. את הוקטור a ועוד x, a ועוד x, b ועוד y אפשר לכתוב כסכום של שני וקטורים. a, a, b, x, x, y. רגע, מה זה AAB? AAB זה T של AB, ו-XXY זה בדיוק T של XY, לכן כתוב כאן T של AB ועוד T של XY, שזה בעצם, מי זה AB? זה U, ו-XY זה V, ולכן זה בדיוק T של U ועוד T של V. סיימנו? לא, סיימנו את התכונה הראשונה. בואו נבדוק גם את התכונה השנייה. ניקח איזשהו סקלר בשדה, השדה שלנו הוא R, לכן ניקח סקלר ב-R, ונעשה את החשבון. T של אלפא U, מה זה אלפא U? הנה U, AB, הנה סקלר, אנחנו יודעים לכפול, מכירים את המרחב, מכירים את החוק, ולכן זה T של אלפא A, אלפא B. עכשיו בואו נפעיל T. איך מפעילים T? כותבים פעמיים את הרכיב הראשון, ואחרי זה את הרכיב השני, מקבלים אלפא A, אלפא A, אלפא B. עכשיו, אלפא נמצא בכל מקום, בואו נוציא אותו מחוץ לסוגריים. מה המוטיבציה? נו, כי אנחנו רוצים לקבל אלפא כפול משהו. אם אני רוצה לקבל אלפא כפול משהו, בואו נוציא את האלפא החוצה. אני מוציאה אלפא החוצה, מקבלת אלפא כפול AAB. רגע, מה זה AAB? זה T של AB, ולכן זה אלפא TAB. יש לי אלפא TAB, זה בעצם אלפא TU, כי AB זה U. זהו, התחלנו עם T של אלפא U, וסיימנו עם אלפא TU, ולכן T מקיימת גם את התכונה הראשונה, גם את התכונה השנייה, ולכן העתקה שהגדרנו כאן היא העתקה ליניארית. זהו חברים, סיימנו להפעם. אני מניחה שאתם עכשיו מנחשים שהחללית שיש מאחוריי זו כנראה העתקה ליניארית, ממרחב המטריצות 2x2 הממשיות, לפולינומים ממעלה קטנה שווה 2, גם הם מעל הממשיים. אותו שדה. אנחנו נראה שזו אכן העתקה ליניארית באחד הסרטונים הבאים. תודה רבה לכם.